שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אתם מן הסתם צופים בנו או דרך היוטיוב, או דרך האתר שלנו, או דרך הרשתות. ברוכים תהיו, אבל יש לנו הזמנה עליכם, היו חברים שלנו, היו מנויים. אנחנו נודה לכם על כך מאוד. אנחנו בתוכנית הביטחונית שלנו, האורח שלנו, אלוף יצחק בריק, שלום לך, במיל. שלום, שלום. שלום. אבל לפני כן אני מזמין אותך ואתכם לצפות בסרטון, בואו תצפו בו. בעל עסק רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. מכיר את הסרטון הזה, ראית אותו בהקלטה קודמת, ושאלתי אותך, אני שאל אותך עוד פעם, אתה רוצה להשתמש, אתה רוצה להיות מנוי, אתה רוצה להשתמש, לפרסם, יש לך מה לפרסם? אולי את הספר שלך? רעיון, אה? על הספר אפשר להסתכל. יאללה, בוא נצא לדרכנו. שמע, אני רוצה בפתח שיחתנו להעלות עניין חדש, מטריד, כאילו שחסרות לנו דאגות. אחרי שמדברים איתך, בכלל, אתה מספק דאגות עד סוף החיים. עכשיו, שמע, האיום החדש בים, שהתפרסם בשבוע שעבר, לאמור שהאיראנים הקימו איזה מין צי קטן גדול, אין לי מושג, תביא לי את הנתונים אם אתה יודע, בסיסי ים צפים, מלאים בכטב"מים, טילים ושאר טובין. תראה, אני חושב שאיראנים רואים את הדברים לא רק דרך הפריזמה של ישראל. הם בעצם רוצים להיות מעצמה אזורית. הם הינם. הם רוצים? הם הינם. אוקיי. להיות מעצמה... מה, אוקיי, אתה מסכים או לא? הם כבר מעצמה. עדיין הם לא, משום שיש את מצרים, יש להם, הם רוצים להיות המנהלים של האזור הזה מקצה לקצה, ולכן הם מרחיבים את תחום השפעתם לא רק ליבשה, אלא גם למה שאתה אומר, בסיסים צפים על המים, במרחקים מאוד גדולים, בפיזור מאוד גדול, ובהחלט מה שהם עושים, אם אני מדבר עכשיו על ישראל, ואם אכן נפתחת מלחמה ישראל, שהם לא נכנסים לתוך התמונה, זה יוצר איום נוסף מעבר לאיומים המאוד גדולים שכבר יש לנו. כי אתה צריך להבין, אנחנו צריכים להבין שישראל איננה מסוגלת לתת תשובות לכל הפיזור הענק הזה של המזרח התיכון, שאיראן בעצמה כבר לא רק מטרה יבשתית, אלא מספר מטרות בים במרחקים גדולים, מאות קילומטרים. אין יכולת לחיל האוויר שלנו להתפצל לאזורים האלה. אין לנו תקקתי קרקע לא בנינו, שזה היה יכול... אין לנו? תשמע, אין לנו חיל טילים שהיה יכול לתת תשובות הרבה יותר טובות. מי הציע בזמנו הקמת חיל טילים? ליברמן. אבל אחרי שהוא הלך גנזו את זה... הוא הביא את התקציב כבר, הוא רצו את התקציב, כן, ורצו את התקציב לעוד כמה מטוסים. אין לנו יכולת להגיע למקומות האלה. תקק היה יכול לתת תשובות למקומות שחיל האוויר לא יכול להגיע, הוא יכול להגיע, אבל הוא לא יגיע, כי הוא לא 1,001 משימות אחרות, קרובות יותר והן לא פחות מסוכנות. ואנחנו רואים שהאיום הולך ומתרחב, ואנחנו עדיין שקועים בעכשיו, לא שקועים בהכנה שלנו למלחמה הבאה. אני מפסיק אותך כי דיברנו על כך בשיחה קודמת, ברשותך ובמחילתך. כמה כאלה יש כבר? אני לא יודע להגיד. לא יודע? לא יודע. אבל אני כן יודע, אני רוצה להרחיב את מה שאמרת. מדובר גם על הים התיכון, גם על הים האדום, וגם על האזור שלהם, המפרץ הפרסי, כן, נכון? מסביב, כן. כלומר, אנחנו פתאום נמצא את איראן, לא רק באמצעות הפרוקסי, ידם הארוכה והשלוחה, אלא על גבולנו, אלא נמצא אותם על גבולנו. כן, נכון. כשהם נכנסים לתוך המים, אז הם כבר, במילים פשוטות, אין מדינה חוצצת בינינו לבינם, יש ים, מים. הם על גבולנו, תקרא לזה. הם לא על הגבול הטריטוריאלי, אבל הם מעבר לזה עם יכולת להגיע אליהם. שמע, אתה בילית, במרכאות בילית, בסדר? לא תמיד זה היה בילוי הכי נעים. גם יצאת באחד מהבילויים הללו שחור כולך. אתה בילית 10 שנים בצה"ל. כמה? 40 שנה ומעלה, נכון? לא, הייתי, חבר'ה, אני סיפור שונה. הייתי 11 שנה היית אזרח, ביצאת, אני יודע. הייתי 4 שנים בצה"ל, 3 שנים בסדיר ועוד שנה בקבע. הייתי 11 שנה אזרח ואיש מילואים. חזרתי לעוד 20 שנה, סך הכל, תיקח את זה 24 שנה. זה הכל? אבל לא, אבל זה בקבע. במילואים הייתי, כמו שאתה אומר, לא יכול לדרך. איציק, אתה לא תקלקל מה שאני אומר, היית לא 40-50 שנה בצבא. על מגיל 20, מגיל 18, מהמילואים, אתה גם היום... כן, גם כן, נכון. בואו נעצור. אז אם כן, היית 50 שנים בצבא.
אתה זוכר אי פעם תקופה שאמיתית, לא סתם שהיו לנו חששות, הסתכלנו על מצרים וככה, שהייתה מדינה שצמחה תוך 15 שנים, עם מדינה מוכה וחבוטה באופן היום ונורא אחרי מלחמת איראן-עיראק. היום היא הפכה להיות מעצמה שכולם מתחשבים ומסתכלים אליה וחוששים ממנה. אתה זוכר דבר כזה? באזור שלנו? לא, בהחלט לא. תראו, בזמנו האיום המרכזי זה היו המצרים, הסורים, מלחמת יום הכיפורים, אפילו הירדנים. השלישייה הזאת יצרה אצלנו כאבי בטן גדולים מאוד. אבל זו הייתה תקופה שידענו להילחם איתם בחזית, עם יכולות, ועמדנו בזה, 6 ימים, יום כיפור. היום, כתוצאה מהמהפך התפיסתי של המלחמה הבאה, שהעורף הופך למלחמה ולא החזית, עם איומי טילים, העצמה האיראנית הזאת, שגדלה לה, ולא רק שהיא מחזיקה טילים כבדים, ארוכי טווח, שיכולים להגיע לכל פינה בישראל, אלא גם גרורותיה. יחד איתם, ב-20 שנה בנו מעטפת של 250,000 טילים ורקטות, ועכשיו הם לא מסתפקים גם בזה, הם הולכים גם לים. ככל שהם מתעצמים, ככל שהזרועות שלהם מתפשטים, ככה איום על מדינת ישראל גדל. אנחנו באיום קיומי שמדינת ישראל לא הייתה מעולם. שמע, אני אגיד משהו, מן הסתם אתה תגיד לזר, לא רוצה להתייחס, אבל אני אגיד. תגיד. אני מקווה היות ואני לא יודע כלום, או יותר נכון, אני יודע לא כלום בעברית צחה, אז אני יכול... אתה כבר יודע. אני יודע לא כלום. תן לי להיות, מה אכפת לך? תן לי להיות. אני יודע לא כלום אודות ענייני צבא וביטחון, בוודאי על הנושא הבא מאומה, אז אני גם לא חושף סודות, רק מה שאני קורא בעיתונים בארץ ובחוץ לארץ. לכאורה, אם כן, על פי אי אלו כתבות ומאמרים לישראל יש נשק גרעיני. למה בעצם, אני עכשיו בסימולציות, כן. למה בעצם שישראל לא תאמר לעצמה כך? פה יש באמת איום שאם אני ניזון ממך ומהקולגות שלך ועוד חברים, אנחנו בצרות. צרות גדולות. ואני עוד מסתכל על הים, אני אומר עוד יותר בצרות. נכון. האם לא הגיע הזמן שאנחנו נודיע לאיראנים, רבותיי, אם אתם לא עוצרים, אנחנו מודיעים לכם, אנחנו הולכים להשמיד אצלכם באמצעות נשק גרעיני. לצאת מהארון, קוראים לזה במקומות מסוימים. איראן לא צריכים... אתה כן רוצה להתייחס לזה? כן. נהדר. קודם כל, אני כמוך יודע אם יש או לא, אנחנו נזונים מאינפורמציה חיצונית, ובוא נניח שהאינפורמציה הזאת נכונה. איראן מאמינה שיש לנו נשק גרעיני. בוא נראה מה הם חושבים. אוקיי, בסדר. כה אמר איציק בריק, אני לא יודע כלום. בסדר. ואיראן לא צריך להגיד לה את זה, לא צריך לצאת מהארון בשביל זה, היא מבינה את זה. אחד הדברים שאני מעריך שאיראן עושה, עם כל הנושא הקונבנציונלי, והיא תחכה לדעתי עד שיהיה לה מה שנקרא איזון גרעיני עם ישראל, היא לא תרצה לפתוח במלחמה אזורית כוללת מהסיבה של החשש שישראל באובדנה תעשה מעשה של התאבדות ותשלח שם פצצה גרעינית. אחת או כמה? כן. משום שישראל לא תוכל, אם זה גרעין או לא גרעין, להיהרס עם אלפי טילים ביום ולעמוד מהצד, ואז בחוסר ברירה, ככה איראן מבינים, תטיל עליהם פצצה גרעינית. זה ההבנה שלהם. ולכן הם אומרים כך, בואו נחכה עד שיהיה לנו מאזן אימה גרעיני, שישראל תדע שאם הם זורקים, נזרוק עליהם, ונשתמש במה שאמנת ג'וואנה מתירה לכל מי שיש לו טילים להשתמש, בכטב"מים, בטילים, ועם העוצמה הזאת נעשה להם הרס ענק, אבל יהיה איום גרעיני שווה, שלא יעזו להשתמש בו נגדנו. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר. גם אם לאיראן לא יהיה נשק גרעיני, ותיפתח מלחמה אזורית, במדינת ישראל, נאמר, כמו שכמעט במלחמת יום כיפור זה קרה, שדיין חשב על הרעיון להפעיל גרעין, תעשה מעשה עם גרעין, זה מה שנקרא, צריך לספור לאחור. ברגע שהמדינה הראשונה שתפעיל גרעין, צפויה לקבל גרעין על הראש שלה, אם זה לא באופן מיידי, אם לא איראן תעשה את זה, פקיסטן יכולה לעשות את זה, צפון קוריאה יכולה לעשות את זה, גרעין שיעבור לאיראן והם ישתמשו בזה לאחר מכן, מדינה שתפתח ראשונה בגרעין בעולם הזה, צפויה לקבל על הראש של הגרעין. דרך אגב, פוטין חושב 100 פעמים לפני שהפעיל גרעין, אף על פי שמבחינתו זה הדבר הכי טוב שהיה. אבל הוא מאיים כל הזמן. הוא מאיים, אבל עדיין לא עושה, ויכול להיות שבסוף הוא יגיד תמות נשית, הוא מבין שאז תהיה מלחמת עולם שלישית. זאת אומרת, היום שימוש פצצה גרעינית... מי אמר שאכפת לו מלחמת עולם שלישית? יכול להיות שלא אכפת לו, הוא יראה שבמילא הוא הולך ומובס. ישראל צריכה להבין שאם תפתח במהלך גרעיני, יש כאן סיכון ודאי לעצם קיומה, כי היא תחטוב על זה בראש. ולכן לא רוצים לזה. רוצים לעשות הכל בלי זה.
זאת הנקודה. יש דרך באמת לעשות את זה בלי פצצה גרעינית? אני אומר את זה כבר הרבה זמן. מדינת ישראל הייתה יכולה כבר היום להיות במצב שונה לחלוטין. אילו ב-2010, 12, הלייזר. 13. הלייזר. הלייזר, התקק. רגע, סליחה איציק. הלייזר אמור לתת לנו הגנה גם בנושא הגרעיני? ודאי. תמשיך. ודאי. לייזר, תקק, טילי קרקע שפוגעים ביכולות שלהם שהם משגרים, או במטרות אסטרטגיות אחרות, כמו למשל המערכים הצפים על המים, כמו שאמרת. המון נושאים שהעברונים לא יכולים להגיע אליהם, לא יכלו להתמודד איתם. יבשה ברמה שיכולה לתת מכות טקטיות. והאיום הגרעיני שמרחף מעל, כך שבעצם היו צריכים לחשוב 7 פעמים כדאי להתחיל איתנו. היינו בונים יכולת תגובה, ואמיתית, עם חוזקה, עם לא חשש. היינו יכולים להיות כבר במקום הזה. והיום אני בא ואומר לאלה שמעצבי הביטחון, תתחילו לעבוד ועכשיו. על מנת שעוד 5 שנים נוכל לתת תשובות יותר רציניות, ואם עד אז תהיה מלחמה, לפחות נהיה יותר טובים לקראתה. תאמר לי, כמה זמן עד שהלייזר האמריקאי, הרי יש גם לייזר ישראלי, כפי שאתה לימדתנו, ואחרים, משמע, נקרא לזה הקטן, עד 100 קילומטר, נכון? 100 קילוואט. 100 קילוואט, וכמה קילומטר? זה 7 קילומטר בערך. 7. והוא לא יכול לתת תשובות לטילים הגדולים, המהירים. שזה לאמריקאים תהיה תשובה, אותה מערכת שפעם היינו נכון, שותפים לה להסתלק. הם היום מפתחים מערכת 300 נאוטילוס. קילוואט, לא נאוטילוס. חשמל, כן, אנרגיה אבל חשמלית. הבנתי שזה פרויקט נאוטילוס. לא, זה היה בעבר. זה היה בעבר? זה היה כימי, עזבו את זה. אם היו ממשיכים, זה היה לנו היום לייזר כימי, שלא יוצר זיהום, כפי שכולם אומרים, שיכול לתת תשובות, אבל יש כאן עוד מהלך, שעם לייזר כימי אי אפשר היה לעשות, או עם לייזר חשמלי כן, שהאמריקאים גם מפתחים כיוון של מעביר. מטוס שמעל העננים יכול לתת תשובות מאות קילומטרים עם לייזר. היחד הזה של מלמטה, שיש עננים הוא לא פחות יעיל, אבל יש לו מטוס מלמעלה, יוצר הגנה מצוינת. אנחנו צריכים... מתי זה יהיה שמיש הגדול, לפי מה שאתה יודע? תראה, לדעתי האמריקאים מתקדמים מאוד בתחום הזה. אני לא יודע להגיד לך, אבל נניח שנה, שנתיים להערכתי, זה יכול להיות. ישראל חייבת להיכנס ללייזר העוצמתי שייתן תשובות לטילים הגדולים והמאיימים באמת. טוב, אבל למה לישראל להיכנס היום בפיגור אחרי... ישראל הייתה שם, יחד עם האמריקאים, בכלל הרעיונות, למדתי ממך, באו מאיתנו, קיבלו החלטה על פי האינטרסים שהסברת אותם בשיחות קודמות והסתלקו מזה. והנה היום האמריקאים מתקדמים, לנו כבר אין מה לעשות בעניין הזה. יש לנו פשוט להיכנס מה זה להיכנס? הם בפנים, עוד רגע יש את זה. הם בפנים, לא, אבל אנחנו בכל זאת בקשרים מצוינים, ללכת ולקשור, כן, גם להשקיע מעצמנו, יש לנו המון ידע, וליצור תהליך שאנחנו משולבים בו, ואז גם נקבל את זה. ולא עשו את זה? אני לא יודע להגיד לך, אני בגדול, אם אתה שואל אותי, אני חושב שאני יודע, לא בטוח, אין היום כניסה מסיבית לעניין הזה של עוצמתי, כולל קשר עם האמריקאים בצורה יסודית, שאנחנו חלק מהשותפים של התהליך, וזה יגיע מהר ככל האפשר. שאלה אחרונה אליך, איציק, תאמר לי, הרהרתי כמעה בלייזר, נקרא לזה החדש, שהוא לא כימי, אלא בנוי על חשמל בעצם. אנרגיה חשמלית, כן. במלחמה מרובת טילים מסוג זה, יכול שיקרה הדבר שלא יהיה חשמל. לא, זה עובד על גנרטורים, זה לא חייב... הגנרטורים, הוא לא קשור לרשתות? לא קשור לרשתות חשמל, ואף אחד לא יכול לבנות את זה על רשת חשמל, כי הרי מהר מאוד לא יהיה חשמל, זה אני מסכים איתך. אבל יש לו את הגנרטור עצמאי שלו. איציק, שאלה האחרונה שאני רוצה לשאול אותך, זו שאלה שאתה תציע לי. תציע ואני אשאל. מה לשאול? תשאל, מה היית עושה אם היית ראש הממשלה? איציק בריק, מה היית עושה? לא אתה ראש ממשלה. הייתי היום אוסף את כל המומחים, מדברים על האיומים, מסמכים תהליכים של מצב של חירום, על מנת שנזוק המעט ככל האפשר בנתונים שבהם אנחנו נמצאים. אין בעורף, אין ביכולת ההגנה, אין ביכולת ההתקפה, אין בכל היכולות שיש לנו, לומדים מה חסר לנו, תוכניות עבודה מהירות, אחת הראשונות שבהן זה המשמר הלאומי, וכו וכו וכו. יש מה שאפשר לעשות מהר, יש מה שאפשר פחות מהר, אבל נכנסים לעבודה של ביטחון לאומי,
אני לא רואה שבזה עוסקים. איציק בריק, אני מוכן לעזור לך באמרות שלך לראשות ממשלה. אני לא אבקש כלום, לא רוצה תפקיד, לא חבר ברשת, כלום. אם אתה רץ, אני תומך בך. גבירותיי ורבותיי, הנה אנחנו מעלים כאן בערוץ הזה מועמד הראשון לראשות, סתם אני צוחק ומתבדח, נחזור, נהיה רציניים. אחד, באופן רציני, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. איציק בריק, באופן רציני, תודה רבה שהיית איתנו ואיתי. ואני מזמין אתכם לצפות באמצעות היוטיוב, האתר שלנו, רשתות אחרות, ולהיות מנויים. תהיו מנויים, אתם מוזמנים בזאת. תודה רבה, שלום, ביי ביי ולהתראות.